שלום לכם. אוקיי, לכל אחד מאיתנו יש בעיה של סוג של דחיינות. יש אדם פחות, יש אדם יותר, אבל אני חושב שכולנו נתקלים בבעיה הזאת של הדחיינות. לפעמים אנחנו דוחים דברים ולא מיישמים. אז אני אתחיל תהליך. איך מתחילים להזיז עניינים? איך מתחילים לשמור על זה שגם התחלנו פרויקט, אנחנו ממשיכים וממשיכים עד סוף הדרך? לכל אחד מאיתנו יש פוטנציאל. אני מסכים, ואתם מסכים, שיש פוטנציאל בלי סוף. מה הבעיה? לפעמים אנחנו לוקחים את הפוטנציאל לדרגה נוספת, ולפעמים אנחנו אומרים, שמע, זה גדול עליי, אני לא יודע מאיפה להתחיל, מה לעשות, ומבטרים על הפוטנציאל שיש לנו. אז יש לנו פוטנציאל, יש לנו אפשרות לבחור. האם לקחת פעולה או לא לקחת פעולה? עכשיו, בן אדם שלוקח פעולה ועושה משהו עם הפוטנציאל שיש לו, הפעולה הזאת מביא לו לתוצאה. בסופו של יום יהיה לו איזו תוצאה, שהוא יקבל יותר כסף. זאת אומרת, אם הוא פוטנציאל שהוא רוצה לפתוח איזה עסק, הוא עושה פעולה ופתח את העסק, התוצאה שהוא מקבל זה כסף. הוא מקבל כסף. אחרי תוצאה מגיע אמונה, הוא מאמין בעצמו שהוא יכול. אחרי שבן אדם מאמין בעצמו, מחזק את האמונה, וואו, אני יכול, מה מגיע אחרי זה? ממשיך עוד פוטנציאל. עם הפוטנציאל הזה הוא עושה עוד פעולות, עוד תוצאות, והאמונה שלו מתחזקת שהוא מסוגל עוד ועוד ועוד. זה הכל טוב ויפה שאנחנו מדברים בצורה חיובית. לפעמים אנחנו לוקחים את זה בצד שלילי. למשל, יש לנו פוטנציאל. אנחנו רצינו לפתוח עסק. כל טוב יפה, פתחנו עסק, עשינו פעולה. אבל תוצאה לא היה משהו. מה קרה פתאום? האמונה שאתה יכול להצליח ירדה. דרסטית. לאדם שהאמונה שלו ירדת שיכול להצליח, איזה עוד פוטנציאל יגיע אחרי זה? לא משהו. האנרגיה שלו, הרצון שלו לממש את הפוטנציאל יורדת מאוד דרסטית. והפעולה שמייצר אחרי זה לא פעולה מי יודע מה, כי האמונה שלו לא כל כך חזקה שהוא יכול להצליח, אז התוצאות אוטומטית יורדות. וזה מין מעגל. אז אם אנחנו רוצים לשנות את המעגל הזה, מה אנחנו צריכים לשנות? את האמונה שאנחנו יכולים להצליח, ובגדול. האמונה הזאת שאנחנו יכולים להצליח, אני לפעמים בחיים האישיים שלי, לפני שאני פותח את העסק, אני כבר רואה את הספרות ואת החשבון בנק מתנהל ומרוויח סכום מסוים, וזה מביא לי אמונה, וואו, כן, אני יכול להצליח, אני יכול לעשות את זה, ואני כבר רואה איך העסק מתנהל, איך העובדים, ואיך האנשים מבסוטים מהעסק וכו' וכו'. זה הכל טוב ולכן. הבעיה לפעמים שהאמונה לייצר אמונה עצמית קשה. איך אפשר, גם יש דבר כזה שנקרא אמונה, שאנשים מביאים לך את האמונה העצמית. זה אומר שאנשים אומרים, וואו, אני יודע שאתה מסוגל, אני יודע שאתה יכול, אני מאמין בך וכו' וכו' וכו', וזה הכי טוב שיש. שיש לכם אנשים שתומכים בכם, שמאמינים בכם, אין דברים כאלו בעולם. הלוואי כולנו, שכולנו יהיה לנו את הגב הזה, התומכת, שאנשים רוצים שנצליח, אנשים שמאמינים בנו, זה דבר הכי יפה שיש. אבל לפעמים אין את זה, אין את זה. אז איך מייצרים פוטנציאל, פעולה ותוצאות אם אין לנו אמונה? אנחנו צריכים לעבוד על תוצאה. אם אני, לפני שאני פתח את העסק, אני עובד על התוצאה ואני אומר לעצמי, אני כבר רואה את התוצאות. אני רואה את התוצאות שאני מרוויח ככה וככה כסף. ואתה כבר רואה את תוצאה בראש, איך זה נראה, איך זה מרגיש וכולו וכולו. אוטומטית זה בוער בכם את האמונה. וואו, אני חושב שאני מסוגל. אני חושב שזה ילך, זה ילך נהדר. וואו, כאילו, זה מתחיל לבעור בכם האמונה הזאת. אני רואה את התוצאות. אתה עושה את החשבון הנכון, עסק אחר מרוויח ככה וככה, אני אמור להרוויח פחות או יותר אותו דבר, 15 שקל בחודש, וואו, אני מאמין שהתוצאה יהיה אותו דבר,
אז בוער לכם האמונה, הפוטנציאל שמגיע, זה אתם אומרים וואו, כאילו אין סוף, אני יכול רק לגדול ולגדול. הפעולות שמביא לכם, יש לכם רצון לפעול, יש לכם אש בוערת שאתם רוצים להצליח. למה? כי אתם כבר רואים את התוצאות, האמונה כבר שמה. הפעולות שאתם לוקחים זה פעולות נהדרות, ואז תוצאות אתם מקבלים בהתאם. וגם אם אתם לא מקבלים בהתאם, האמונה הזאת והתוצאה שאתם רואים בראש היא מייצרת עוד אמונה להמשיך עד שאתם תראו תוצאות. בקיצור, הלוואי וכולנו נעבוד במעגל חכם ונבנה את הביטחון העצמי שלנו, את התוצאות והאמונה שלנו. הצלחה רבה ויום מוצלח.